סמוך לשעה 12 בצהריים הותרה אישה בת 27 בדירתה בנס ציונה, עם סימני אלימות בכל חלקי גופה. מותה נקבע זמן קצר לאחר מכן. כשהגענו למקום הבחנו בצעירה, כבת 27, עם סימני חבלה בגופה. היא הייתה ללא דופק וללא נשימה. לאחר ביצוע בדיקות רפואיות נאלצנו לקבוע את מותה. נקראנו המשטרה במד"א לאירוע טרגי של אישה שמוטלת בתוך דירה בסכנת חיים מיידית. הגענו מיידית לזירה, ובזירה למעשה גילינו לצערנו שהאישה כבר אינה בין החיים. החשוד ברצח הוא אחיה של הקורבן, גבר בן 32, שהסתגר בחדר השירותים הסמוכים לחדר שבו ביצע על פי החשד את הרצח ונעצר במקום. לאחר שהגענו לזירה איתרנו בחדר סמוך חשוד שהתבצר, פרצנו פנימה וביצענו מעצר שלו. יש לנו סיבות להאמין שהחשוד שנתפס הוא זה שביצע את אירוע הרצח. הוא בשלבים הראשונים לא שיתף פעולה, ואנחנו כרגע בפעולות חקירה מהירות. אני מאמין שנגיע לחקר האמת. הזירת הרצח הזו מתרחשת ממש כאן בבית הזה בין שתי הקומות מאחוריי. תוכלו לראות כעת את הסולם שנמצא כאן, אותו סולם שהשכן ברגע שהוא שמע את הצעקות נאלץ לטפס על הסולם הזה בשביל לעלות לקומה השנייה, שם הוא מגלה את הנרצחת. האח שתחילה הכי שביצע את הרצח, על פי החשד דקר את אחותו כמה פעמים בחלקי גופה. הסכין הותרה בזירה, שממנה נאספו ממצאים נוספים על ידי צוותי המז"פ. האימא בכתה וצעקה, הכאב כזה גדול. משפחה מקסימה, איזה נשים. שלוש נשים נרצחו בשבוע וחצי האחרונים. לידר סוויסה יפה, בת 33 מלוד, שנרצחה בידי שכנה. סיגל אטיאס, בת 53, שנרצחה בידי בעלה, גם כן בלוד. והיום, בת 27, שנרצחה על פי החשד בידי אחיה. אנחנו מודאגות מזה שהממשלה הזאת לא מקדמת בכלל חוקים שמונעים אלימות נגד נשים. אנחנו דורשות מהממשלה לקדם את חוק האיזוק האלקטרוני, לקדם חוקים שמגנים על נשים. הנושא הזה הוא בנפשנו. האלימות נגד נשים נמצאת בקו עלייה מדאיג, עם שלוש טרגדיות בפרק זמן כל כך קצר. נשים שרצו לחיות, חלמו על עתיד, ונרצחו באכזריות בידי קרוביהם.